אוקיי. שלום, אה, אנחנו, היום אנחנו ממשיכות את השרשרת של האומנות עם שירי אבני, שנמצאת בפריז כבר יותר מ-20 שנה, ואני מאוד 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 שמחה ומתרגשת מאוד לפגוש אותך היום לשיחה, ולדבר על הדברים העמוקים והחשובים אה, ש, שעשית בתוך החיים שלך והבאת אותם, הגשמת אותם מהחלום והחזון אל המציאות ואל הרחובות של פריז, אל הגלריה, ה- the street art gallery של אחת הערים היפות בעולם. אז שלום שירי. שלום ריטה, מה שלומך? מצוין, איזה ממש כיף, טוב. איזה כאילו כיף כרגע לשמוע ממש אותך. טוב, כן, כן, לגמרי. הרי אני אגיד ככה, אני אקריא את מה שכתבנו כשדיברנו שאלתי אותך איך להציג אותך, אז זה מה שכתבתי. לא יודעת אם את זוכרת, אבל זה מה שאמרנו. אז שירי אבני, 20 שנה גרה ופועלת בפריז, אמנית, שמנית, רבנית ועוד, מדריכה, מדריכת ציורי אומנות בפריז, אומנות רחוב, אה, שבעצם חלק מהאומנות הזאת את בעצמך יוצרת כבר 20 שנה, ועל זה אנחנו הולכות לדבר היום. אז ספרי, איך אה, הגעת לפריז, אה, קודם כל, את זוכרת 5 דקות הראשונות זה התמצית, אז איך הגעת לפריז ומה המסר שאת מביאה לרחובות האלו? כן, טוב, אני הגעתי לפריז במהלך השיטוטים האומנותיים שלי באירופה. הייתי עושה סלים חיים, הייתי עושה תיאטרון ברחוב, ובאחד הטיולים באמת הגעתי לפריז. עכשיו, עם סיום לימודיי בוויצו, שלמדנו ביחד, אני ואת, פשוט עברתי לפריז בעקבות אהבה, וכאן התחלתי ליצור גם עיצובים עבור הקהילה היהודית הליברלית, וגם את האומנות שלי, אומנות ברחוב. הבאתי לרחוב את הדמות של האישה הגיבורה, האימא, שהולכת ונושאת את התינוק שלה על הגב. זה בעצם סמל לאישה אמיצה, שבעצם ממשיכה את האנושות עם התינוק שלה על הגב. אני רוצה רק לתקן אותך בקשר לזה שאני רבנית, אז נכון. אומנם הצבתי את הלוגו לבית ספר של הרבנות הרפורמית שנפתח בפריז, אבל אני עוד לא רבה, עדיין לא. נכון, טוב שתיקנת אותי, נכון, זה היה בהומור. למרות שרבה זה בעצם מורה, אז אני כן מורת דרך. אז אני באמת מזמינה אנשים להסתובב איתי ברחובות של פריז. אנחנו מגלים אומנות רחוב גם של נשים אחרות, וכמובן גברים, וגם את האומנות שלי. אני גם מדגימה במהלך הסיור איך אני מציירת באמצעות שבלונות שאני מעצבת. וזהו, זה מאוד מאוד כיף לגלות. אוקיי, אז בואי נתחיל עם הדמות הראשונה שיצרת. האישה, ונסתכל ככה על האבולוציה של מאיפה זה התחיל, כן, ואיך זה התפתח, ואיפה זה היום. כי ב-20 שנה, גם בחיים שלך וגם בעולם, הרבה השתנה. אז מי זאת הייתה הדמות הראשונה? הדמות הראשונה באמת זאת, זאת האימא, ואני בעצמי הפכתי לאימא כאן בפריז. אז גיליתי תוך כדי את האימהות, את האחריות, את ההתפתחות שלי בתור אישה, כשבאמת הפכתי לאימא,
ובאמת כל יום החוויה הזאת מספקת לי הפתעות, וגם על ההתעסקות באומנות תוך כדי שאני עוסקת באימהות, והשילוב בעצם של שני העיסוקים האלה, בלי לוותר בעצם, לא על האימהות ולא על האומנות. Hmm. ומי זאת מלכת הפלסטיק? וואו, מלכת הפלסטיק זה בעצם, זה השם שנתנו לי ברחוב ברמבלה, לרנה דה פלסטיקה. כשיצרתי תחפושת ענקית בעצם ממחזור, מכל מה שיכולתי למצוא ברחובות, פלסטיקים, קלקרים, ועם נייר דבק וחוט ומחט, פשוט תפרתי סמלת תלבושת של מלכת פלסטיק ענקית.